חמש של הולכים, ביתה, סיבוב קדימה. מהתחלה. סיבוב קדימה. ארבע צ'אט שמינה, ימין, ושמאל, ימין. שתי ביטות, אחת ושתיים, קו ברגו. ושוב, ביתה, קו ברגו. הולכים ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, עבור הצד שלי, קדימה, עבור, עצמי לעבור, והתחלה, הולכים ו... סיבוב, סיבוב, והתחלה, סיבוב קדימה, וצ'צ'ה, ימין, שמאל, ימין, ביתור, תודה רבה לכולם.